פרק מ"ח למואב. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הוי אל נבו כשודדה, הובישה נלכדה קרייתיים, הובישה המשגב וחטה. אין עוד תהילת מואב, בחשבון חשבו עליה רעה, לכו ונחריתנה מגוי, גם מדמן תדומי, אחרייך תלך חרב. קול צעקה מחורניים, שוד ושבר גדול. נשברה מואב, השמיעו זעקה צעיריה, כי מעלה הלוחית בבכי יעלה בכי, כי במורת חורניים צרי צעקת שבר שמעו. נוסו, מלטו נפשכם, ותהיינה כערוער במדבר, כי יען ביטחך במעשייך ובאוצרותייך, גם את תלכדי, ויצא חמוש בגולה, כהניו ושריו יחדיו. ויבוא שודד אל כל עיר, ועיר לא תמלט, ואבד העמק, ונשמד המישור, אשר אמר אדוני, תנו ציץ למואב, כי נצו תצא, ועריה לשמה תהיינה, מאין יושב בהן. ארור עושה מלאכת אדוני רמייה, וארור מונע חרבו מדם. שאנן מואב מן נעוריו, ושוקט הוא אל שמריו, ולא הוא רק מכלי אל כלי, ובגולה לא הלך, על כן עמד פעמו בו, וריחו לא נמר. לכן, הנה ימים באים נאום אדוני, ושלחתי לו צועים וצעוהו, וכליו יריקו, ונבליהם ינפצו. ובוש מואב מכמוש, כאשר בושו בית ישראל מבית אל מבטחם. איך תאמרו, גיבורים אנחנו ואנשי חיל למלחמה? שודד מואב ועריה עלה, ומבחר בחוריו ירדו לטבח, נאום המלך אדוני צבאות שמו. קרוב עד מואב לבוא, ורעתו מהרה מאוד. נודו לו כל סביביו וכל יודעי שמו, אמרו, איכה נשבר מטה עוז, מקל תפארה? רדי מכבוד ושבי בצמא, יושבת בת דיבון, כי שודד מואב עלה בך, שיחת מבצריך. אל דרך עמדי וצפי, יושבת ערוער, שאלי נס ונמלאת, אמרי מה נהיית. הוביש מואב כי חלת, הלילו וזעקו, הגידו וארנון כי שודד מואב. ומשפט בא אל ארץ המישור, אל חולון ואל יצה, ועל מפעת, ועל דיבון ועל נבו ועל בית דבלתיים, ועל קרייתיים, ועל בית גמול, ועל בית מעון, ועל קריות, ועל בוצרה, ועל כל ערי ארץ מואב, הרחוקות והקרובות. נגדעה קרן מואב, וזרועו נשברה, נאום אדוני. השקירוהו כי על אדוני הגדיל, וספק מואב בקיאו, והיה לשחוק גם הוא. ואם לא השחוק היה לך ישראל, אם בגנבים נמצא, כי מדי דבריך בו תתנודד. עזבו ערים ושכנו בסלע, יושבי מואב, והיו חיונה תקנן בעברי פי פחד. שמענו גאון מואב גאה מאוד, גובהו וגאונו וגאוותו ורום ליבו. אני ידעתי נאום אדוני, עברתו ולא כן, בדיו לא כן עשו. על כן על מואב איליל,
ולמואב כולו אזעק אל אנשי קיר חרס יהגה. מבכי יעזר אבכה לך, הגפן סיבמה, נטישותייך עברו ים, עד ים יעזר נגעו, על קצך ועל בצירך שודד נפל. ונאספה שמחה וגיל מכרמל ומארץ מואב, ויין מקווים השבטתי, לא ידרוך הדד, הדד לא הדד. מזעקת חשבון עד אל עלה, עד יהץ נתנו קולם, מצוער עד חורוניים, עגלת שלישייה, כי גם מנמרים למשמות יהיו. והשבטתי למואב נאום אדוני, מעלה ומה ומקטיר ללוהב. על כן ליבי למואב כחלילים יהמה, וליבי אל אנשי קיר חרס כחלילים יהמה. על כן יתרת עשה אבדו, כי כל ראש קורחה, וכל זקן גרועה, על כל ידיים גדודות, ועל מותניים סק, על כל גגות מואב, וברחובותיה כולו מספד, כי שברתי את מואב, ככלי אין חפץ בו, נאום אדוני. איך חטת, הלילו, איך הפנה עורף מואב, בוש, והיה מואב לשחוק, ולמחיתה לכל סביביו. כי כה אמר אדוני, הנך נשר ידעה, ופרס כנפיו אל מואב, נלכדה הקריות, והמצדות נתפסה, והיה לב גיבורי מואב ביום ההוא, כלב אישה מצרה. ונשמד מואב מעם, כי על אדוני הגדיל. פחד ופחד ופח עליך, יושב מואב נאום אדוני. הנס מפני הפחד ייפול אל הפחד, והעולה מן הפחד יילחד בפח, כי אבי אליה אל מואב שנת פקודתם נאום אדוני. בצל חשבון עמדו מכוח נסים, כי אש יצא מחשבון ולהבה מבן סיחון, ותאכל פאת מואב וקודקוד בני שעון. אוי לך מואב, אבד עם כמוש, כי לוקחו בניך בשבי ובנותיך בשביה. ושבתי נשבות מואב באחרית הימים נאום אדוני, עד הנה משפט מואב.